ביטחוני לבית סיסת יצחי בטרויניס, אשר רואה חפור סירה. תשאירו אמבו רוגע חרי, אז עוד ציוני סיער הפרי הררי. הרו פרי הררי, הרמית כוי, קצו. אי, אגרי, שאני טוויניס גרטוני לבא. שאירו אמבו רוגע, שאני מה שם שוב לו, מומי דייצחו, אגרי, שאני טוויניס גרטוני לבא. מגרם, מה מומי תאו, שאי מה שעזו גדולבא. רוגע, שאין, מה מפקררו, תרוס דאו חרג'או. רוגע, רגע, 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 დიდი მადლობა. ახლა ხა კემში დავერი, მაგრამ მაინც დაფიქრდი რომ საქართველოს ომი არ დაუწყია და მაკო გომურის თვალებს ამომთხრელმა პასუხი ნააგოს. ახლა გემში დავები და გარნათება.